על הפייסות, ארבע הגורלות שהיו במקדש, שביניהם הפייס על תרומת הדשן, וזריקת השאריות מן היום הקודם מהמזבח, אנו מוכנים לעבודה של היום החדש. אמר להם הממונה, צאו ראו, אם הגיע זמן השחיטה, אם הגיע, ההורה אומר, ברכי! תחינת העבודה בכל יום, הממונה אומר לכהנים לעלות למקום גבוה כדי לראות האם עלה השחר, כדי להתחיל את הקרבת קורבן התמיד שנעשה רק ביום. אם הכהנים רואים את השחר שעלה, הם קוראים בקול רם, ברכי, מלשון הארה וברק של היום. מתתיה בן שמואל אומר, האיר כל פני המזרח עד שבחברון, והן הוא אומר, הן. ולמה הוצפו לכך שפעם אחת עלה מאור לבנה ודימו שאיר המזרח ושרתו את התמיד והוציאו לבית השריפה? מתתיה אומר שהיו שואלים האם הפציעו קרני השמש והגיעו עד לחברון, ולמה נצרכו לחכות כל כך? מפני שפעם אחת העיר הלבנה בעוצמה מרובה ממש כמו השמש של הבוקר, ושרתו את התמיד בטעות, וכשהבינו שנעשה טעות היו צריכים לשרוף את הקורבן. ומכאן תקנו שבכל יום יחכו מעט עד שירא שהשחר עלה עוד ועוד, עד שיאיר את האופק של חברון. לאחר שהכרנו את ההכנה לעבודת התמיד בפרקים הקודמים, אנו מוכנים לעבור לעבודת הכהן הגדול עצמו ביום כיפור. הורידו כהן גדול לבית התפילה. הכהן הגדול, שכל הלילה, כפי שאמרנו, מחכה, דורש ולומד, אינו ישן, מוכן להתחיל ברגע שאיר המזרח, הוא טובל ועולה. זה הכלל היה במקדש. כל המסיך את רגליו טעון טבילה, וכל המטיל מים טעון קידוש ידיים ורגליים. כל כהן שעושה את צרכיו צריך לטבול, ואם הוא מטיל מים, צריך לקדש ידיים ורגליים בכיור. זהו מצוות כל כהן במקדש. במשנה הבאה נכיר את הטבילות המרובות וקידוש ידיים ורגליים של הכהן הגדול ביום הכיפורים.